אוקיי, אני יודע שזה מצחיק שאני שם לך מיקרופון על כיתה כל כך קטנה, אבל אם קצת חולה השבוע שעבר, אז אני אנסה ככה לדבר בקול שקט יותר ממה שאני בדרך כלל. זה יעבוד. טוב, מתחילות להתקרב לסוף הסמסטר ויש לנו עוד כמה שהוא... לא, שום נכון, מה לעשות? לא אמין. ויש לנו עוד כמה שיעורים אחרונים ומה שאנחנו נעשה בשיעורים האחרונים, אז קודם כל יש את היום, שאנחנו נדבר על זה עוד רגע, ואז שבוע הבא יש את ההרצאת חובה של ההרצאות אורח, ויש לנו עוד כמה שיעורים על מערכות יחסים ועל הורות ומה שנספיק מעבר לזה, כן? כך כמה אספקטים חיוביים של חוויה להט"בית וזהו, ואז נגמר הסמסטר. טוב, אז היום יש לנו שיעור מבאס, אני מתנצל מראש. אני הולך להתחיל בפשוט אני אומר כל מיני תות מחקרים עם תוצאות מאוד מאוד לא כיפיות ומסביעות לפעמים ופשוט נצטרך לעבור את החלק הראשון הזה כדי להגיע לחלק השני שהוא קצת מעניין יותר. מה היה עכשיו שבוע בחדשות? היה, קווין הארט היה אמור להנחות את פרסי האוסקר ואז ארגון להט"בי אמריקאי, GLAAD, G-L-A-A-D, שזה בעצם כמו הליגה אנטי השמצה של יהודים, כן? אז זה כאילו ספציפית ארגון להט"בי, אז ביקשו מהאקדמיה קולנוע שקווין הארט לא יהיה מונחה בגלל דברים הומופובים שהוא אמר בספיישלים קודמים שלו. הוא אמר כן השלם על זה שלא אכפת לי עם הבן שלי, אני בסדר עם אנשים הומואים, אבל עם הבן שלי, אני לא מוכן שהבן שלי יהיה הומואים. וכמובן כרגיל זה מעלה מחלוקת של תרבות פוליטיקלי קורקט, ללמד חופש ביטוי, כן, וקומיקאים, מה מותר, מה אסור. מה שאנחנו נראה קצת היום, קצת מתקשר לא למסקנה של מה צריך להיות גבולות השיח, אלא רק לפחות שאנחנו כפסיכולוגים נבין את הצד של אנשים להט"בים שמתעצבנים מדברים כאלה. כן? למה בכלל הם התנגדו, הרי זה דברים שהוא אמר בעבר, כן? אז אנחנו קצת ניתן איזושהי הצצה, כן? לרעיונות, למה בעצם יש התנגדות לדיבור אנטי להט"בי בעבר בו. אוקיי, אז שבוע שעבר דיברנו, לפני שבועיים, מקווה שלכם חנוכה נחמד, דיברנו על סטריאוטיפים, שחלק מהאפליה כלפי אנשים להט"בים מתבטאת בעמדות שליליות כלפי אנשים להט"בים וסטריאוטיפים כלפי אנשים להט"בים. שמה זה סטריאוטיפים? זה בעצם איזושהי הכללה גסה כזאת. זה במקום לומר שבאופן ממוצע גברים הומואים יותר נשיים מאשר גברים סטרייטים, או שיש יותר גברים הומואים נשיים מאשר גברים סטרייטים נשיים, שזה כנראה אמירה שהיא סטטיסטית נכונה, אז האמירה של הסטריאוטיפ זה פשוט, הומואים הם נשיים, ולכן אם אני רואה בן אדם הומו, אז אני מניח שהוא נשי. כן? זה מעין הכללה כזאת. ודיברנו על זה לגבי טרנסג'נדריות, שטרנסג'נדריות זה בעצם האמירה היא שאין כזה דבר טרנסג'נדריות, אישה טרנסג'נדרית זה גבר בשמלה, ועל ביסקסואליות לגבי בלבול וככה היפרמיניות. ובאמת מה שבעייתי בסטריאוטיפים זה באמת שזה מגביל ככה את החופש של אנשים להיות מי שהם. כשיש איזושהי הנחה שאתה משהו מסוים, אתה צריך תמיד לפעול עכשיו אל מול ההנחה הזאת. כן. אז למשל, אנשים ביסקסואלים, אנשים לא יוצאים איתם לפעמים בגלל ש... אתם
יקפצו ממיטה למיטה, אז למה שאני אצא איתכם? כן, זה בעצם יוצר איזשהו מתח על אנשים ביסקסואליים, או למשל עכשיו, עם מישהי ביסקסואלית שהיא כן בן אדם מיני, אז היא מרגישה לא בסדר, כי היא תואמת לסטריאוטיפ, היא עושה שם רע לאנשים ביסקסואליים. אז זה יוצר איזשהו מתח נוסף ככה, על החיים המורכבים ממילא. והיום אנחנו נדבר באמת על כל מיני תוצאות תכלסיות של אפליה. סטריאוטיפים זה איזשהו אלמנט אחד, אבל יש גם אלמנטים אחרים. אמרנו ששליליות כלפי להט"בים מתבטאת הרבה פעמים בכעס, ובין היתר מתבטאת גם באלימות ואפליה בעבודה. והיום אנחנו נדבר על ההשלכות של זה. אז זה תמונה שאני אוהב ככה מיוטיוברית טרנסית בשם, לעמוד שלה קוראים קונטרפוינטס. והיא עברה גם תהליך כזה של שינוי תוך כדי הווידאו, היא מביאה שלה מגדיר עצמה כג'נדר קווירית, עכשיו מגדיר עצמה כטרנסג'נדרית, ואז היא אומרת, I look inside myself and ask, do I feel like a man or a woman? And the answer is that I feel like shit. ויש בתמונה הזאת, במשפט הזה, משהו מבחינתי מתמצת מאוד את האופן שבו אנשים להט"בים לפעמים מסתכלים על השיח שאנחנו ניהלנו כאן בחצי סמסטר הראשון. שאנחנו דיברנו על מה זה להט"ביות, ומה גורם ללהט"ביות, ומה מסביר להט"ביות, ומה קורה פה בכלל. ואנשים להט"בים אומרים, שמעו, לנו לא כל כך אכפת. כאילו, it is what it is, כן? אני לא יודע מה גרם לי להיות מי שאני, בסדר? אין לי את המקור ידע הזה. מה שאני כן יודע, זה שהחברה לא מתייחסת אליי נחמד. מה שאני כן יודע, זה שאני סובל מדיכאונות, או סובל מחרדות, כן? שאני יכול לספוג אלימות בגלל מי שאני, כן? זה מה שאני כן יודע. ואמרנו שבוע שעבר שיש בזה משהו שמבחינת התחום מחקר, על המחקר זה מקל עליהם. כי בעוד שאנשים שמנסים לאתר את הגן החד מיני, והולכים לראות את ההתנהגות המינית של הדודות של אנשים הומואים, כן? שאם אני מזכר, תזכרו שיש כזה מחקר, כן? שמנסים לבדוק כמות הילדים של קרובות משפחה של גברים הומואים. וצריכים לעשות השלכות מאוד מאוד גדולות. אז כשחוקרים אפליה יש משהו יותר קל, כי אנחנו חוקרים איזושהי תופעה גם יותר קונקרטית באיזשהו מקום, וגם אנחנו מפנים את הפנס לכיוון משהו שאין לנו בעיה לומר בכל רם, כן, זה משהו שאנחנו לא אוהבים בחברה שלנו. כן. אוקיי. אז זהו, אנחנו מתמקדים בתוצאות שליליות של אפליה, ואנחנו נתעסק ב... יש הרבה דברים שאפשר לדבר עליהם בתוצאות של יעד של תעסוקה, של אפליה. אנחנו נדבר בעיקר על תעסוקה, על לימוד ורווחה נפשית. אוקיי. המחקרים שאני אראה לכם, זה סתם האנקדוטות שאני ליקטתי. יש הרבה מאוד מחקרים בתחום הזה. רובם הם סקרים. רובם הם מחקרים שאנחנו מתאמים בלבד. כן? מה זה סקר? זה בעצם לשאול בן אדם, מה הנטייה המינית שלך שלך, ומה חוויתם, כן? למה? כי זה מהדברים שאי אפשר לעשות למחקר שיש בו מניפולציה, כן? אי אפשר לעשות תפעול של נטייה מינית. אי אפשר לעשות תפעול של אלימות, כן? אז לכן יש מחקרים כאלה, שהם רק כאלה, שהם סקרים. והרבה פעמים ככה אנחנו שומעים כותרות של הנה אחוז האנשים שהם... למשל, אובדניים, כן. האחוז המדויק הוא כנראה משהו שלא נדע אף פעם. אנחנו כן נדע שככל שמחקר הוא יותר גדול, ככה הנתון קרוב יותר ללהיות מדויק. עכשיו, כמובן שהוא מאוד משתנה בקונטקסט, כן? אם אני עושה מחקר על, למשל, אפליה בתעסוקה בישראל, לעומת אפליה בתעסוקה בארצות הברית, אנחנו נקבל שני דברים שהם שונים לגמרי. או אובדנות בארצות הברית, לעומת אובדנות בסין. בדיוק יצא מאמר עכשיו על אובדנות של אנשים טרנסג'נדרים בסין. כן? אחר לגמרי. אוקיי. מה שכן אפשר לומר יחסית בקלות, שברגע שיש פער מאוד מאוד גדול, ויהיו כאן פערים די גדולים, כן? אנחנו יכולים לומר, להט"בים יותר מאשר לא להט"בים. כן? ובתוך הלהט"ב, טרנסג'נדרים יותר מאשר הומואים, לסביות, ביסקסואלים. האחוז המדויק לא יהיה כל כך משנה. אבל שתדעו שבתור העבודה שלנו כחוקרים חוקרות, כן? אז תסתכלו על המחקרים האלה במידה מסוימת של סקפטיות, לומר, טוב, האחוז הזה זה לא רוצה להתחייב לאחוז הזה ספציפית, כן?
אלא אם זה מחקר מאוד גדול, שנעשה בהרבה מקומות, שזה, זה. ואז אני מרגיש יותר בנוח להתחייב לעשות. אוקיי. טוב, בואו נדבר על תעסוקה. ומטאנליזה, מטאנליזה זה מחקר שבעצם מסכם מחקרים אחרים. על מחקרים שנעשו בין 95 ל-2012, גברים הומואים הרוויחו כ-11% פחות מגברים הטרוסקסואלים, ונשים לסביות הרוויחו כ-9% יותר. במחקר עכשווי, גברים הומואים נמצאו מועסקים פחות מגברים הטרוסקסואלים, אך מרוויחים ממוצע כ-10% יותר, כאשר הם כן מועסקים. אז מבחינת תעסוקה יש לנו ככה בפתיח איזשהו mixed bag, כן? אז יכולת התעסוקה פחות, כן? בקרב גברים הומואים, לא נורא. נשים לסביות דווקא מרוויחות יותר מאשר מי, מאשר נשים לא לסביות. אוקיי. אז הרבה פעמים זה מוסבר על ידי זה שנשים לסביות מערכות יחסים עם נשים אחרות, כן? אז התפקידי מגדר הקלאסיים פחות רלוונטיים. אז נשים לסביות יצאו לעבוד פשוט כי אין את המחויבות הזאת בתפקידי מגדר קלאסיים, ומחויבות לאיזה משרות כאילו הולכים. ועכשיו, הרבה נתונים שאני מדבר עליהם זה מאיזשהו דוח של רשות התעסוקה בישראל, שגם סקר כזה בקרב אנשים לטאבים, מאוד נרחב יחסית, כן? והמון המון שאלות ששאלו אותם. אני חושב שזה נעשה רק בקרב להטאבים, אבל... כן, זה בקרב להטאבים. אז זה דברים שאנחנו יכולים לומר, זה מעין תמונת מצב של סקר מסוים, של מצב מסוים, וככה אנקדוטאית אנחנו נוכל לומר, אוקיי, זה כנראה הרבה יותר מאשר קבוצה אחרת. אבל זה המטרה שלנו. אז מצב תעסוקתי, עובדת כיום, כן? אז כ-90%, 80% הומואים, לסביות ובי פנסקסואלים. אני מזכיר מה ההבחנה בין ביסקסואליות ופנסקסואליות. ביסקסואליות משיכה ליותר ממגדר אחד. פנסקסואליות משיכה לאו כל המגדרים או ללא קשר למגדר. פנסקסואליות שמה מאוד במרכז, בתוך ההגדרה, את הרעיון שאנשים חווים מגדר לא בהכרח רק כגבר ואישה. אז אנחנו רואים ככה 80, 90 ואנשים טרנסג'נדרים, הנתון יורד למעלה. היקף תעסוקה, כמה אנשים עובדים במשרה מלאה, הומואים ולסביות, 74%, 68%, ביסקסואלים, פנסקסואלים, יורד. ותק במקום, כן, זה מראה על כמה אנשים מצליחים לשמור על מקום העבודה. אז אם הרבה אנשים הם פחות משנה, זה אומר שהם קופצים כל הזמן, יותר סביר שהם קופצים ממקום למקום, לעומת אנשים שמצליחים לשמור על איזשהו ותק בעבודה. זה גם איזשהו נתון שרלוונטי, סוג התעסוקה. אז עד שנה, כן, אז אנחנו רואים 35%, 40%, 50%. למעלה מחמש שנים אנשים שמצליחים לשמור על משרה קבועה, אז גם בקרב ביסקסואלים, אנשים טרנסג'נדרים. זה יורד. יש לזה נתונים... לא, הם לגמרי רק פלט לחלוטין, כאילו, רק מראים את הנתונים. כן. האינטואיציה, כן, זה לגבי אפליה, אבל כאילו, קשה לומר. רק זה הנתונים האלה. הם רואים אישים כלשהם. בדיוק, אבל הם לא בודקים. הם בדקו אך ורק סקר, רק השאלות התעסוקתיות האלה. רמת הסתכרות, מי מרוויח הרבה, מתחת לממוצע. אז אנחנו רואים 90% עד 68%. מי מרוויח הרבה מעל הממוצע, 20%, 20%, 10%, 6%. אז אנחנו רואים... אבל לשאול את זה למען שאר האוכלוסייה? כאילו כמה אנשים בעצם היום צריכים להחזיק יותר מחמש שנים בעבודה? זהו, אז בסקר הזה הם לא בדקו את זה מול אנשים אחרים. אני מניח שהם מסתכלים על נתונים בלמ"ס, אז אפשר להשוות. כי למ"ס נראה לי כן אוסף, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה כן אוספת. אז זה יותר ממש משווה בתוך הקהילה, כן? בתוך הקבוצות של הקהילה. אני חושב שבקרב הומואים המצב הוא בערך דומה, כן? לאנשים הטרוסקסואלים, כן? אבל לא משוכנע. אז אנחנו רואים שבאופן די שיטתי, נשים ביסקסואלים ואנשים טרנסג'נדרים, המצב פחות טוב. עכשיו זה סתם, זה לקט של כמה נתונים, כן? ובמיוחד בקרב אנשים טרנסג'נדרים. בקרב ביסקסואלים וטרנסג'נדרים, 24% ו-17% בהתאמה, מתוך אלה שלא מצאו משרה מלאה, לא היו מעוניינים במשרה.
לעומת 42% ו-52%. זה אומר שגם הנתון של כיף משרה, אז זה לא שנשים ביסקסואלים טרנסגנדרים לא רוצים עבודה. יכול להיות שחלק מזה מוסבר שנשים ביסקסואלים טרנסגנדרים שמחפשים עבודות חלקיות. אומרים לא, אנחנו דווקא רוצים משרה מלאה, פשוט אנחנו לא מקבלים משרה מלאה, אנחנו רוצים משרה. אוקיי. אז זה דבר אחד. הם גם בדקו הטרדות במקום העבודה, אותו סקר. אז הם שואלים, כמה אחוזים מהאנשים אומרים שלעיתים קרובות חוויתי, ואז הצרות הבאות. ג'נדרים. כמה לעיתים קרובות חוויתי, הומור אחרי 80 מיל. 48%, 48%. הטרדות, כינויי גנאי מדהימים. 68%, 69%, מוזר שזה נמוך יותר. לשון פנייה מגדרית לא נכונה, כמובן, רק רלוונטי לאנשים טרנסג'נדרים. 60% מהאנשים טרנסג'נדרים מדווחים שלעיתים קרובות הם חווים בעבודה לשון פנייה מגדרית לא נכונה. ומעבר למקום אחר בעולם, כן, הסקר בריטי לא מזמן דיווח על בריונות בשישה חודשים האחרונים. 13%, 14% מהגברים הומואים, 17% מהגברים אנשים לסביות, 20% ו-19% מהביסקסואלים, לעומת 6.4% מהאטרוסקסואלים, דיווחו על בריונות. אז אנחנו רואים, הקפיצה היא ברמה של פי 2 עד פי 3 חוויה של בריונות, 5.3% מהלסביות, 6.6% מהביסקסואלים, דיווחו שהבריונות היא דחופה, לעומת 1%. אז גם מבחינת חוויה של תוקמנות, של בריונות, כן? אז אנחנו רואים לא רק עלייה בכמות, אלא גם עלייה בדחיפות. כלומר, סבירות יותר גבוהה לבריונות דחופה. כן? עכשיו, לא כתוב בנתון הזה האם הבריונות היא על רקע להטאבי, כן? אבל כנראה שזה לא מקרה שאנשים להטאבים חווים את זה בדחיפות הרבה הרבה יותר גבוהה מאשר אנשים הטרוסקסואליים. כמובן, אנשים הטרוסקסואליים חווים בריונות על כל מיני רקע. בין אם זה משקל, מוצא, מראה, מישהו נראה מוזר, מישהו מבטא לא מתאים, כן? אבל אנשים להט"בים חווים פשוט בסבירות גבוהה. הטרדות בבית הספר, אז זה סקר של איגי. ושוב, זה רק בקרב אנשים, נערים, נערות, להט"ביות. זה רק איזושהי אינדיקציה. זה לא סוג המחקרים שאנחנו רוצים כזה להראות. זה, פי זה, יש מחקרים שיעשו גם את זה. אז סתם נתונים, 84% מהנערים שהשתתפו דיווחו על אלימות מילולית ושימוש במילות גנאי הומופוביות בתדירות גבוהה מאוד בבית ספרם. לא פלא, נכון, שמילה הומו משמשת כקללה, כן? ומשתמשת כמילת גנאי. 50% מבני הנוער חוו הטרדות מילוליות על רקע נטייתה מינית. 25% מהתלמידים הוטרדו מינית בבית הספר בשל נטייתה מינית. שוב, דיווח של אנשים. 10% חוו תקיפה פיזית בשל אז גם יש עוד, הייתי יכול למצוא עוד נתונים לגבי בתי ספר, אבל באופן גורף, כן, בכל המחקרים, האלימות שנערים נערות להט"בים חווים בתי ספר יותר גבוהה מאשר נערים ונערות הטרוסקסואלים. אלימות מינית, גם שקף קשה, סליחה. אז זה מחקר של ה-CDC, Center for Disease Control, אני חושב, שהם גם, יש להם סמכות לגבי דברים אחרים שהם לא רק מחלות. אז הם בדקו, כן, אני מראה את המספר הנבדקים כדי להראות שאוקיי, זה סקר רחב וכיף, אז המספרים קצת יותר אפשר להרגיש אותם ולעמוד מאחור. אז אונס, כן, אנשים שדיווחו על אונס אי פעם בחייהם, אונס נשים הטרוסקסואליות, כבר מספר עצום, כן? לסביות פחות, ביסקסואליות, מספר קופץ ביקר. אלימות מינית שאינה אונס, מספרים קופצים, ושוב ביסקסואליות יותר. בקרב גברים, אלימות מינית שאינה אונס, 20% בקרב גברים ביסקסואליות, זה גם מזעזע בפני עצמו, כן? אבל מספרים קופצים כשמסתכלים על גברים ביסקסואליים. אלימות על ידי בן בת זוג, 35%, 43%, 60%. זה אלימות על ידי בן בת זוג. 29%, 26%,
כמובן, הנתונים האלה יהיו מאוד תלויים באיך שניסחו את השאלה באופן מדויק. כן. אני לא יודע מה השאלה שהם בדקו ספציפית כדי לתאר, לשאול, האם חווית אונס, חווית האונס. וזה יהיה מאוד מאוד מושפע מהשאלה. איך הגדירו אלימות על ידי בן הזוג? סתירה, אגרופים, כן? אז אני מניח שחלק מהסיבה שהמספרים גבוהים זה שאלות נוסחו בצורה כזאת שמאפשרת איזושהי מידה של אמינות. אם הולכים להגדרות הרבה הרבה יותר משפטיות, לא נותנים כל כך מקום לפרשנות, אז חלק מהנתונים האלה אני מניח נמוכים. אבל מה שמבחינתנו חשוב, כן, בהקשר הלהט"בי, זה שבכמעט כל הדברים יש קפיצה ברגע שמסתכלים על הטרוסקסואלים והטרוסקסואליות לעומת הומואים, לסביות, ביסקסואלים, ביסקסואלים. ספציפית, אונס. לסביות. אז האמת כאילו, שוב, זה מחקרים שממש לא מסבירים את זה. חלק ממה שאנחנו נדבר עליו אחר כך, וזה איזושהי השערה, זה לא שמישהו הוכיח את זה עדיין, שגם בתוך מערכות יחסים חד מיניות, מכיוון שיש מתחים חיצוניים, אז זה מעלה, זה מקטין את הבריאות הנפשית, אנחנו נראה את זה עוד מעט, ומעלה את הסיכון להתנהגויות מסוכנות והתנהגויות לא טובות. זה גם קצת מה שמנסים להסביר את הנתון הזה, למשל, אלימות מינית בקרב נשים ביסקסואליות. אגב, הנתון הזה הוא נכון גם לנשים, הוא במיוחד נכון לנשים ביסקסואליות שנמצאות במערכת יחסים עם גבר. אז אפשר לחשוב, רגע, מה זאת אומרת, אנשים ביסקסואלים אם הם מערכת יחסים שהיא לא חד מינית, אז למה שהם בכלל יחוו אקסטרה השלכות שליליות? אז אחד ההסברים שחושבים עליהם זה שזה מטווח על ידי דברים אחרים. זה יכול להיות אפליה בוטה, כן? יכול להיות שיש איזושהי אלימות סביב הנטייה המינית, נגיד בן זוג שמפחד שבת הזוג שלו תשכב עם מישהי או שם קנאילה או משהו כזה. אבל זה יכול להיות מטווח על ידי התנהגויות אחרות. כן? זה יכול להיות מטווח על ידי מתח נפשי יותר גבוה, התנהגויות סיכון שקשורות לנטייה מינית. כן? זה יכול להיות אפילו שנשים ביסקסואליות, בגלל כל מיני לחצים שמופנים עליהם, אולי לפעמים בחירת בן זוג משתנה. כן? יכול להיות כל מיני דבר. ולא יודעים. אוקיי? אבל מבחינת הנתון, הנתון די ברור שאנשים ביסקסואלים לעומת לסביות והומואים, ולסביות והומואים לעומת הטרוסקסואלים, חווים יותר אלימות מינית מאשר, אחד מאשר. אוקיי. ושוב, אל תאחזו במספרים, כן? לפעמים אנשים משתמשים במספרים של קמפיינים פוליטיים, אנחנו כחוקרים, אנחנו נשתמש במספרים האלה כדי לומר, אוקיי, יותר מ... אנחנו לא יודעים בדיוק מה המספר האמיתי. פשוט אנחנו יודעים שהרבה, כן? זה הדבר המבאס הראשון, זה כבר נראה שהרבה מאוד, ויותר. אלימות כלפי אנשים טרנסג'נדרים, טרנסג'נדריות, זה סקר של הרבה מאוד אנשים טרנסג'נדרים וטרנסג'נדריות, כן? זה כבר מספרים שיותר אפשר להאחז מהם. כ-50-54% דיווחו על הטרדה או בריונות בבית הספר. 15% מהתלמידים במחקר עזבו את בית הספר בשל הטרדה חמורה, 30% דיווחו על הטרדה על ידי משטרה, 60-78% דיווחו על אלימות פיזית או מינית. בארצות הברית. סקר בסן פרנסיסקו, 515 אנשים טרנסג'נדרים, הטרדה מילולית 83%, הטרדה פיזית 36%, תקיפה מינית 59%. המון, המון, אוקיי? זה גם, כאילו, מהדברים, ה-30% הטרדה על ידי משטרה. גם כשכבר פונים למשטרה, כן, הסיכוי להיות מוטרדים על ידי המשטרה, שמי שאנחנו פונים אליו, כאילו, יהיה כנגדנו, הוא בערך 1-3, כאילו. בסופו של... לא באמת, כאילו, כן? זה 30% לאורך החיים. אני רוצה להגיד שהנתונים על סן פרנסיסקו בשבילים מוזרים, כי הייתי שהנתון זה במקום
פתוח ועם הדגל של הדאבה, אז זה ממש מעניין. עכשיו, כמובן, סקר קטן יחסית, כן, ו... גם שימו לב בסקרים מה שואלים, האם שואלים זה לאורך החיים ואז הם נתונים בדרך כלל מאוד מאוד גבוהים, לעומת יש מחקרים שבודקים בשנה האחרונה. רווחה נפשית, אז אנחנו עוברים מהאירועים התכלסיים בעולם להשלכות הפסיכולוגיות, ולא נופתע, כן, שאנחנו נמצא הרבה מאוד הבדלים ברווחה נפשית של אנשים להט"ב, אוקיי? עוד מעט אנחנו נדבר על גורמים שמסבירים את זה, אבל בואו נתחיל בנתונים עצמם. הנתונים עצמם, אז שהומואים ולסביות חווים יותר דיכאון ויותר PTSD מאשר אנשים הטרוסקסואליים. יותר דיכאון, יותר חרדה, אז זה 18% לעומת 8.2% ו-11.3% לעומת 3.9%. אוקיי? זה כבר בשנה האחרונה, כן? אז הרבה מאיתנו נחווה דיכאון מז'ורי מתישהו לאורך החיים, נעמוד בקריטריון של דיכאון מז'ורי מתישהו לאורך החיים. בשנה האחרונה, כן, זה אמור להיות יחסית מעט. אז בקרב הטרוסקסואלים זה היה 8.2% חברו לזה, ו-3.9 PTSD. המספר הזה פי 2.5 ופי גם 2.5 של השני. באמת האנליזה, ביסקסואלים הראו באופן שיטתי בריאות נפשית ירודה יותר מאשר הומואים ולסביות. אז שוב יש לנו את אותו מדרג, כן, שהומואים ולסביות במצב פחות טוב מאשר אנשים הטרוסקסואלים, ביסקסואלים במצב פחות טוב מאשר. זה לא הקטע של אולימפיאדת דיכויים, כן, זה פשוט כאילו זה המצב. ושוב, זה עולה איזושהי שאלה, למה ביסקסואלים במצב כל כך זה? הרי הרבה ביסקסואלים במערכת יחסים שהיא לא חד מינית. אז זה כנראה, כבר אני רוצה שיהיה את הרמז, שזה לא רק התמודדות עם הומופוביה גלויה. כן? זה לא רק מה שיקבע. וכשמפרידים בין הביסקסואלים שהם במערכות יחסים חד מינית לבין מידות, שני הזמרים הבדל? לדעתי, אם אני זוכר נכון, אין הבדל משמעותי, עדיין הדבר הזה יהיה נכון. ולדעתי לא, אבל לדעתי אין הבדל, אבל אני לא זוכר. אבל יש מחקרים, אני זוכר שראים איזשהו מחקר. אוקיי. אז יותר חרדה, יותר דיכאון. בוא נראה לגבי פגיעה עצמית ומחשבות אובדניות וניסיונות אובדניות. אז זה נראה לי לאורך החיים. כן, זה לאורך החיים. האם מתישהו בחיים פגעתי בעצמי? האם מתישהו בחיים היו לי מחשבות אובדניות? האם מתישהו בחיים ניסיתי להתאבד? אז אנחנו רואים פגיעה עצמית, כן, שוב אותו מדרג, 5% לעומת 12% לעומת 20%, מחשבות אובדניות, 5% לעומת 15% לעומת 20%, וניסיונות אובדנות, כמובן זה הרבה יותר נמוך, 1% לעומת 3% לעומת 4%. ואם זה מבאס, אז כמובן המצב בקרב אנשים טרנסג'נדרים וטרנסג'נדריות הרבה יותר גרוע. אוקיי. אז הנה ממצא שהוא כבר מתחיל להיות יותר ויותר מצוטט. שניסיונות אובדנות לאורך החיים, מעל 40% מהאנשים הטרנסג'נדרים וטרנסג'נדריות ניסו להתאבד. שימו לב למספר, איזה קפיצה, מ-4-6 של ביסקסואלים, 1% באוכלוסייה הטרוסקסואלית, ל-40 ומשהו אחוז. עכשיו אמרתי לכם, 40 ומשהו אחוז, אני לא רוצה שתקחו את face value, כי זה פשוט הרבה, בוא נאמר שזה הרבה, כן? אבל התוצאה הזאת של 40% מתחילה להשתחזר. בכל מיני מחקרים. אגב, גם זה כמובן קונטקסטואלי. כי נגיד ראיתי עכשיו מחקר שיצא לגבי ניסיונות אובדנות בסין, ושם המספר היה משהו כמו 20%. אוקיי? אז כמובן שבאוכלוסיות שונות, שאחוז אובדנות משתנה גם באוכלוסייה הכללית, אז גם נראה הבדל בקרב אנשים טרנסג'נדרים וטרנסג'נדרים. אוקיי? אבל זה עדיין, ה-20% הסיני, הוא עדיין פי עשרות כאילו יותר מאשר האוכלוסייה הכללית. אז זה לאורך החיים, גם הוויליאמס אינסטיטוט, וזה גם ממחקר גדול, הם לקחו איזשהו סקר עצום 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 עצום. אז יש לנו
אוקיי, יש לנו אנשים סיסג'נדרים, הטרוסקסואלים, סיסג'נדרים שהם לסביות, הומואים וביסקסואלים. אוקיי. יש לנו 7,400 להטים, כן. טרנסג'נדרים, האחוז הטרנסג'נדרים גם ככה באוכלוסייה הוא נמוך, וזה הסקר, כן. אז אין לנו הרבה אנשים. יש לנו 123 אנשים שהם טרנסג'נדרים הטרוסקסואלים, ו-45 אנשים שהם טרנסג'נדרים להט"ב, להבי. אוקיי. אז יש לנו פגיעה עצמית וניסיונות אובדנות ב-12 החודשים האחרונים, ובקרב הטרוסקסואלים, כן? אז יש לנו 4.5% ואחוז, אז האחוז הזה זה גם כזה מתחיל לחזור על עצמו, וכאן זה קופץ, כן? 13% פגיעה עצמית ו-4.5% ניסיונות אובדנות ב-12 החודשים האחרונים, ובקרב להבים, כן? אז גם המספרים עולים, 14% ו-3.5%, זה דומה ככה לתמונה השקף הקודם. אנשים שהם גם טרנסג'נדרים וגם לסביות, הומואים וביסקסואלים, כן? אז הנתונים אפילו עוד יותר קופצים. אוקיי. אז אנשים טרנסג'נדרים הטרוסקסואלים, לעומת אנשים טרנסג'נדרים שהם לסביות, הומואים וביסקסואלים, אז בשנה האחרונה, כן? עכשיו מספר מאוד מאוד קטן, 45 אנשים. אבל בקרב ה-45 אנשים האלה, 25% ניסו להתאבד בשנה קיצור, קטסטרופה. נתונים מאוד מאוד מבאסים, מאוד מאוד חשוכים. אני שנייה אחבא את המסך. זהו, סליחה על הרצף הזה של דברים מבאסים. אחד הדברים שראיתי קצת הכעיסו אותי, שאנשים משתמשים בנתון של 40% אנשים טרנסג'נדרים ניסו להתאבד, כאיזושהי עדות לכך שאנשים טרנסג'נדרים הם חולי נפש. כן, שטרנסג'נדרית היא מחלת נפש. אז כאילו לקחת את המקום הכי כאילו כואב, כן, ולהשתמש בו כנשק. זה מה שראיתי שהציב. אבל עכשיו שראינו את כל הנתונים האלה, אז אפשר להתחיל לשאול, מה גורם? כן? מה הדברים שגורמים לכל הדברים? האם זה רק אלימות? רק שנייה. או... בואו ננסה להתמודד עם הטענה הקשה, כן, החזקה, של המחנה שאומר, טוב, זה בגלל שאנשים להט"בים הם באמת חולי נפש. ברור שיש להם יותר דיכאון וחרדה ואובדנות, כי להיות להט"ב זה להיות חולי נפש. אוקיי. אז אנחנו ננסה להתמודד עם הטענה הקשה הזאת. אוקיי. ואנחנו נראה שאפשר להתמודד. עכשיו אני מזכיר, הבעיה המחקרים האלה שהם מחקרים מתעמיים. אין לנו דרך לתפל את הדברים. אבל גם מחקרים מטעמיים יכולים לתת לנו משהו. אז באחורה, אני התקלתי באנשים שהסתכלו על הנתון הזה של התאבדות ויצאו מנקודת הנחה שזו בחירה, ובגלל זה אמרו שלחיות כטרנס זה בחירה, והסתכלו על הנתוני התאבדות כראיה לזה שזו לא בחירה טובה. אז כאילו עוד אז איך אנחנו נסה להתמודד עם הטענה הזאת שמדובר בנתונים שזה בגלל שלהט"ביות היא מחלת נפש? אז מה שאנחנו נראה, שהנתונים האלה מאוד משתנים כשמכניסים איזשהו גורם שלישי. אוקיי. למשל, תמיכה משפחתית. כן. אז אנחנו נשאל מה קורה לאנשים להט"בים שיש להם תמיכה משפחתית לעומת אלה שאין להם תמיכה משפחתית. עכשיו, אם אינהרנטית אנשים להט"בים הם חולי נפש ולכן יש להם את כל הדברים האלה, אז תמיכה משפחתית לא אמורה מאוד לשנות, כן? כי זה אינהרנטי. לעומת זאת, מי שאומר שמדובר כאן באיזשהו מצב שהתמודדות עם אפליה, יאמר, כאן התמיכה המשפחתית זה בדיוק הדבר שאמור לעזור. אוקיי. ואנחנו נדבר על שייכות קהילתית. ואנחנו נדבר, עכשיו ניתן לכם דוגמה לדברים אחרים שהם קונטקסטואליים, שנראה כמה הדברים האלה יכולים להשפיע. וזה ייתן לנו ככה פתיח לתיאוריה הראשית שמדברת על הדברים. אז הנה ככה מהדברים שהיו בכותרות לאחרונה, כן? אז דיברנו לפני כמה שבועות על זה שנזכר של הממשל בארצות הברית דיבר על להעלים טרנסג'נדריות כאיזשהו, להגדיר מין ביולוגי
כזכר או נקבה שנקבע לפני, לפי איברי המין, ובלתי ניתן לשינוי, ובככה להעלים איזושהי הגדרה חוקית לגבי טרנסג'נדריות. כתוצאה, Transgender suicide hotlines calls quadruple, פי ארבע. אז אנשים שעובדים בקווי תמיכה אומרים שרק הפרסום של הדבר הזה גרם לעלייה של פי ארבע בשיחות ל-suicide hotline. Suicide hotline זה כזה קווים כמו אלם, כן, שמנסים לעזור לאנשים ובתמיכה, כן, תמיכה נפשית לפני אותם. ומשהו דומה לזה קרה גם לא לקרב טרנסג'נדרים בשנת 2004-5. אז זה מאמר שאנחנו נדבר עליו גם כזה בקצרה, אני כבר התחלת להזכיר אותו עכשיו, הוא רלוונטי גם לניסויים של מאמר של אנשים חרדים. אז הם מדברים על המצב שבשנת 2004-5 14 מדינות בארצות הברית הגדירו ניסויים באופן חוקתי כבין גבר לאישה בלבד. עכשיו, זה לא שבכל המדינות היה מותר ניסויים חד-מיניים, היו מדינות שכן, מדינות שלא. אבל המדינות האלה אמרו, אנחנו לא מוכנים להכיר בניסויים בין שני גברים או בקרב של נשים, גם אם התחתנו במדינה אחרת. כלומר, התחתנתם במדינה בארצות הברית של משה, אנחנו, המדינה שלנו, לא מקבלים את זה. אין לכם מעמד חוקי כנשואים. אוקיי? לא יכולתם להתחתן כאן מלכתחילה, עכשיו גם לא יעזור לכם להתחתן במקום אחר. כתוצאה, כן, באותן מדינות, עכשיו זה מה שנקרא בכלכלה ניסוי טבעי, כן? אז יש מדינות שחוקקו את החוק הזה, ויש מדינות שלא, אוקיי? הזמן הוא ממשיך, אוקיי? מה קורה במדינות שלא? מה קורה במדינות שכן? במדינות שכן חוקקו, גברים הומואים הראו עלייה של 40% בהפרעות מצב רוח ואלכוהוליזם, ועלייה של 250% בהפרעות חרדה. אוקיי? זה אומר ש... איזשהו אקט של פוליטיקאים, כן? גם למעלה, גם למטה, מאוד מאוד משפיע על רווחה נפשית של האנשים שהאקט הזה רלוונטי כלפיהם. אוקיי. ואני חושב שבאופן ספציפי, אקטים של פוליטיקאים, שיש להם ככה את המשקל הסמלי הזה, זה הדברים שיש להם את הכוח הכי הכי גדול לעשות השפעה בטווח קצר. כן? זה ממש מעכשיו לעכשיו, זה ברמה של שנה אחר כך. אז בואו ננסה להבין לך. רגע, אם אני מדבר על זה כאן או אחר כך, אני אבדק. אוקיי. טוב. אז מה שאני צריך לעשות זה לצערי להיכנס טיפה טיפה לסטטיסטיקה, כאילו לשיעורי סטטיסטיקה, אוקיי? אני אצטער, זה יהיה מאוד מאוד מעט ומאוד מאוד איורי בלבד, אבל אני צריך להראות את זה. אז כשאנחנו מדברים על קורלציות, אנחנו מדברים על שונות מוסברת. אוקיי? אז דמיינו שיש כזה דבר שנקרא שונות בנטייה מינית, וזה מעין עיגול של שונות במרחב, זה עיגול מאוד מאוד אבסטרקטי, ועיגול שנקרא שונות בדיכאון, כן, העיגול הזה... יש אנשים שיש להם יותר דיכאון, ויש אנשים שיש להם פחות דיכאון. אוקיי? ואנחנו מסתכלים על החלק המשותף של שני הדברים. אוקיי? אם יש קשר בין הדברים, בין נטייה מינית לבין דיכאון, אנחנו נאייר את זה כחפיפה בין שני העיגולים. אוקיי? באזור הזה, זה השונות שנטייה מינית מסבירה בדיכאון. עכשיו, שלא תבינו על קשר סיבתי, כי זה גם השונות של דיכאון מסביר בנטייה מינית, אוקיי? אנחנו לא יודעים מה גורם לדבר הזה. אנחנו רק יודעים שיש קשר בין שני הדברים. הקשר הזה יכול להיות מוסבר מכל מיני דברים, אוקיי? אבל יש קשר סטטיסטי מתאמי בין שני הדברים. אוקיי. עכשיו אנחנו רוצים לומר, לקחת את העיגול הזה, אוקיי? והוא בעצמו עיגול, הוא בעצמו שונות. ואנחנו רוצים לראות האם יש קשר בין הקשר בנטייה מינית ודיכאון לבין אפליה. אוקיי? האם אפליה מצליחה להסביר את הקשר בנטייה מינית ודיכאון? אוקיי. ושוב, מתאמים. אבל כאן אנחנו יכולים כבר להתחיל להתאמת עם תיאוריות. כי
יש מי שאומר שהאפליה זה מאוד חשוב, ויש מי שאומר שהאפליה זה לא חשוב, אוקיי? אז אפשר כבר לבדוק האם יש איזשהו קשר. ואז התחיל לעדן, אם אנחנו רואים שיש קשר, אז מה בדיוק הקשר? כן? איזה גורמים נכנסים בתהליך הזה? עכשיו, הדרך שבה אנשים בודקים דברים כאלה, בדרך כלל מאמרים אתם תראו את זה ככה. מה שבודקים, בודקים מתאם, נגיד, בין נטייה מינית לבין דיכאון, ורואים שיש קשר מובהק. ואז מוסיפים עוד גורם, את הגורם של אפליה. מוסיפים את הגורם של אפליה, ובודקים את הקשר בין נטייה מינית לאפליה ובין אפליה מינית לדיכאון. ובהנחה שיש קשר בין נטייה מינית לאפליה ויש קשר בין אפליה לדיכאון, אנחנו מנסים לבדוק מה נשאר מהדבר הזה. אוקיי. שימו לב, כן? כאן זה אפליה מסבירה קצת בין נטייה מינית לדיכאון, וכאן זה אפליה מסבירה המון מאפליה מינית לדיכאון. אם מסבירה המון מאפליה, מהקשר בין נטייה, סליחה, נטייה מינית לדיכאון, אז יכול להיות שהקשר הזה כבר יהפוך ללא מובהק. אז יש לנו קשר ישיר, ויש לנו קשר עקיף. אוקיי? אז אנחנו בודקים האם ההוספה של אפליה גורמת לקשר הזה להפוך ממובהק, לא מובהק. אוקיי? ואז זה אומר, תראו, זה לא שנטייה מינית שלעצמה גורמת לדיכאון. אם הקשר הזה הפך ממובהק ללא מובהק, זה נטייה מינית גורמת לאפליה, גורמת לדיכאון. שוב, זהירות על המילה גורמת, סליחה, אני משתמש בזה קצת בליברליות כאן. זה לא גורמת, קשורה לאפליה, קשורה לדיכאון. אוקיי? אוקיי, זה עד כה על הסטטיסטיקה, סליחה, אם לא נקלט זה בסדר. אבל הרעיון הוא לבדוק קשר ראשוני, להוסיף גורם, לראות איך זה משנה את הקשר הראשוני. ואם הקשר הפך ממובהק ללא מובהק, אנחנו אומרים, טוב, ההוספת גורם הזאת הייתה חשובה. זה גורם חשוב שמסביר את הקשר בין שני הדברים. אוקיי. כן. שהקשר הוא בעצם מטובה. שהקשר הוא? מטובה. מטובה. נכון. אוקיי. זה מביא אותנו לתיאוריה המרכזית בתחום של הסבר של תוצאות של כל מיני אנשים, של אנשים להטאבים, כן? ובאופן כללי minorities. והתיאוריה הזאת נקראת minority stress. היא נכתבה כדי להסביר באמת כל מיני תופעות של דיכאון וחרדה בקרב גברים הומואים, והתחילה להתרחב משם. והאמירה היא כזאת, מצב החברתי הוא מקור לעקה. כן, המילה העברית היפה לסטרס, דיסטרס. שיכולה להוביל להשפעות נפשיות ופיזיות. אז האמירה היא שאנשים נמצאים בעולם שבהם המצב החברתי שלהם הוא נמוך, והם יודעים שהוא נמוך, גם אם אף אחד אחר לא יודע לזהות אותם. כן? גם אם מישהו בארון, אותו בן אדם שבארון מסתכל על העולם ואומר, אני יודע מה חושבים על אנשים כמוני. וזה יוצר לי מצוקה. והמצוקה יכולה להוביל לכל מיני דברים אחרים. החל מרווחת נפשית נמוכה, עד להתנהגויות מסוכנות יותר, כן? אלכוהוליזם, שימוש בסמים, ועלה ועלה. אוקיי? זה ציטוט מאלפור, שהוא פסיכולוג חברתי משנות ה-50. One's reputation, whether false or true, cannot be hammered, hammered, hammered into one's head without doing something to one's character. אז הוא אומר, אמירה של פסיכולוגיה חברתית, כן, שהאופן שבו החברה מתייחסת לקבוצה שלי, איך אפשר לדמיין שזה לא עושה לי משהו? כן? שאם כל החיים שלי אני שומע מסביבי אנשים שאומרים על הקבוצה שאני שייך לה, שהיא לא בסדר, שהיא מתנהגת ככה, שהיא בזויה בצורה כזו או אחרת שאלה ואלה ואלה. זה משפיע עליי. איך זה משפיע עליי בדיוק? לא
ברור מה המשפט הזה, אבל הוא אומר, ברור שזה משפיע. המצב החברתי הזה, גם שאין לו ממשות פיזית, הוא משהו שהוא מאוד מאוד חשוב לפסיכולוגיה של אנשים. אוקיי. שאלות על כה? מחשבות על כה? אז משהו בתיאוריה הזה הוא קצת מובן מאליו, אוקיי? שזה קצת חולשה של התיאוריה הזאת, כי דברים שמובנים מאליהם, תיאוריה טובה לפעמים מצליחה להסביר גם דברים שהם לא מובנים מאליהם, אבל זה באמת, בתקופה הזאת, כן, זה עדיין איזשהו חידוש שכאילו אומר, תראו, המצב החברתי הוא שלעצמו גורם מתח, אוקיי? וזה למשל מנסה להסביר איך זה יכול להיות שלמשל אישה ביסקסואלית בקשר שהוא לא חד מיני בכלל יש לו תוצאות שליליות כל כך. למה? למה היא כל כך בחרדה? למה היא כל כך בדיכאון? הרי היא כביכול בקשר הטרוסקסואלי. אז האמירה היא שהמתח החברתי הזה הוא בתוך האדם כבר, כן? זה ישפיע בכל מקרה. גם אם בתוך המערכת יחסים, גם אם אף אחד לא יודע, זה עדיין ישפיע. התיאוריה מאוד מדגישה, הבדל בין מתח חד פעמי לבין מתח כרוני. מתח חד פעמי זה, אני מתעמת עם איזושהי סיטואציה מלחיצה עכשיו, בן אדם ספציפי הלחיץ אותי באופן ספציפי, אולי אמר לי איזושהי אמירה לא נעימה, למד מתח כרוני, מה שאני רואה באופן כללי בחברה. אוקיי. ואם באופן כללי בחברה אני חושב שמסתכלים עליי באופן שלילי, אז זה ייתן לי השפעות טווח ארוך. אז אנחנו מדברים על שלושה מקורות מתח בתיאוריה הזאת, על מתח חיצוני ואובייקטיבי, צפייה ודריכות לגורמי מתח, ויג'לנס, והפנמה של עמדות שליליות. איזושהי קטגוריזציה שאנשים אחר כך התחילו להתווכח עליה. האם, כן, זה קצת כמו במודלים ההתפתחותיים, האם זה שלושה דברים, האם זה ארבעה דברים, האם אפשר לקטלג את זה כמשהו נפרד, אולי זה שני דברים שהם אותו דבר, אבל זה ככה הקטלוג של התיאוריה. אז מה זה מתח חיצוני אובייקטיבי? כן? אם מישהו אמר לי משהו שלילי, אם מישהו יהיה מלאי באלימות, כן? זה מתח חיצוני אובייקטיבי. ברגע שיש איזשהו מתח חיצוני כזה, בין אם אני חוויתי אותו, אני יודע שאחרים חוו אותו, זה מוביל אותי לציפייה ודריכות. זה אומר שאני כל הזמן מתצפית, כן? כל הזמן מחכה, האם אני עכשיו הולך להיות במצוקה. וזה משהו שקצת אמרנו עליו שיעור שעבר, שדיברנו על למה לאנשים טרנסג'נדרים כל כך, לא לכולם, על הרבה אנשים טרנסג'נדרים כואב שלמשל גבר שהוא שחקן אמריקאי משחק אישה טרנסג'נדרית בקולנוע. כי יש איזשהו מצב של דריכות של אוקיי, מה האיתות? מה אנשים ככה מרגישים כאן? כן? ופתאום שיש איזשהו משהו כזה שהוא תואם סטריאוטיפ, זה מקפיץ את המתח. זה גם מה שאמרנו על הפער בין שאם אני, לא יודע, נמצא בפולין ומישהו אומר לי אידיוט לעומת יהודי אידיוט, אז השני זה הרבה יותר מזעזע אותי, כי אני עכשיו נמצא בדריכות הרבה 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 יותר גבוהה, כי זה מקשר לי לכל כך הרבה דברים שלי. האירוע הוא לא רק האירוע עצמו החיצוני אובייקטיבי, הוא אירוע בקונטקסט עכשיו, כן? והקונטקסט הוא מאוד מאוד שלי. אוקיי, אז יש איזושהי ציפייה ודריכות באופן כללי, כן? אני עכשיו כל הזמן מחכה למכה, אני מחכה לראות מי בעדי, מי נגדי, כן? וזה גם משהו שאני יכול לומר לכם, למשל, אנשים ביסקסואלים, אוקיי? אז אני לקחתי לעצמי תמיד לענות על שאלות. ויש הרבה אנשים שלא הסכימו לענות על שאלות, ועדיין מקבלים שאלות ברגע שהם יוצאים מהארון. ובאמת יש אנשים שאמרו לי, שאלה אחת גרמה לי להבין, טוב, אני לא רוצה לדבר עם הבן על זה. שאלה אחת לא במקום, שאלה אחת של, אז אפשר, את עושה שלישיות? כן, משהו כזה. זה כזה ישר שאלה של, אוקיי, לא לדבר עם הבן אדם הזה. זהו. כן? עכשיו, הבן אדם יכול להיות שהוא שאל את זה בתמימות. כן? אני לא אומר מי, אבל מישהי שהיא במקרה המנחה שלי, ניחה שאני אמרתי לה שאני ביסקסואל, שזה הכוונה. אני גיליתי את זה רק שנים אחר כך, היא לא אמרה לי כמובן, אבל... ורק שנים אחר כך תיקנתי לה את הראש שלה. אבל
אבל זה איזושהי הנחה, שדיברנו על זה, יש איזושהי הנחה אוטומטית לגבי מהם הסטריאוטיפים האלה, מהם הדברים. יש המון אסוציאציות שקופצות באופן אוטומטי. אבל ברגע שאומרים אותם בכל רם, האנשים שמאוד דרוכים ומאוד מחפשים האם עכשיו אני נכנס לאימות, האם עכשיו אני נמצא במצב שלילי, כן? יכולים לפעול באופן שאנשים מהצד השני אומרים כזה, מה עשיתי כבר? כן? רק אמרתי את דעתי. ובסופו של דבר, הפנמה של עמדות שליליות, כן? וזה גם חלק מרכיב בתיאוריה, שאומר, ברגע שהחברה מסתכלת עליי ועל הקבוצה שלי באופן שלילי, טבעי שגם אני אאמץ עמדות שליליות כלפי הקבוצה הזאת. וכלפי עצמי בהתאם. מה שנקרא הומופוביה מופנית. עכשיו זה הגיוני, כן? זה שאני בעצמי, נגיד גבר הומו או גבר ביסקסואל, לא אומר שאני בהכרח יהיה אך ורק חיובי כלפי תרבות הומואית, כלפי הומואים אחרים, כלפי האלמנט, מה שאני מזהה בתוך עצמי כחד מיני. אוקיי, זה רק התיאוריה. עד כה לא דיברנו על ממצאים מאמתים או לא מאמתים. מחשבות, שאלות? הם התחילו את התיאוריה, מאיר התחיל את התיאוריה, מתיאוריה שמדברת באמת ספציפית על גברים ההומואים. וזה חלק מהביקורת שהוא גם ספג, שהוא אומר, הנה, זה מה שראיינתי, הוא גם פסיכולוג קליני, אז כאילו, ראיין גברים ההומואים בניו יורק. לבנים, מעמד גבוה, חוויה מאוד מאוד שונה מאשר מיעוטים אחרים. אבל התחילו להרחיב את התיאוריה הזאת באמת להרבה מאוד מיעוטים. כי נכון, הדבר הזה מספיק כללי כדי להכיל בתוכו הרבה מאוד מיעוטים. אחד הדברים מעניינים שהדברים האלה הם נשמעים מאוד מובנים מאליהם לאנשים שחוו כאלה דברים ומאוד לא מובנים מאליהם לאנשים שלא חוו דברים כאלה. כן? כאילו אני לפעמים שומע כזה, מה הבעיה? למה אתם כל כך כל הזמן כועסים? כן? ולעומת זאת אנשים להטאבים שאני מדבר על דברים כאלה זה כזה, כן, ברור. כן? עכשיו, המתח מיעוטים הזה, זה מצחיק לקרוא על זה מתח מיעוטים כי אני חושב שזה לא מתח מיעוטים כל כך, זה לא minority stress. זה מתח שנובע מעמדה חברתית, כן? גם נשים חוות את זה, כן? שעכשיו הטרדה מינית, זה לא רק, מה, רק אמרתי לך שלום. לא, זה איזשהו אירוע בקונטקסט. מישהי שהיא דרוכה כי היא חוותה מלא חוויות כאלה, מתח חיצוני אובייקטיבי, כן? אז עכשיו היא דרוכה, אז עכשיו הדבר הזה, לומר שלום. זה לא לומר שלום, זה לומר, עכשיו יש לי אולי איום, עכשיו אני רוצה לסיים את הסיטואציה לפני שזה יהפוך למשהו שכבר חוויתי. כן? עכשיו גם גברים חווים דברים כאלה. כן? לא כל כך ממקום של מיינורטי, אבל גם כמובן, גברים חווים משהו שיש עמדה כלפי מה זה גבר, ואז מה הציפיות שיש מגבר. כן? ההבדלים יהיו במינונים, ההבדלים יהיו בעוצמות, כמה זה גורם לי כמה מתחים יש לי ביומיום, כמה ציפייה ודריכות, כמה הפנמתי עמדות שליליות כלפי המגדר של עצמי, לגבי הקבוצה שלי. Okay. אבל השם הומצא באמת, minority stress, הומצא באמת כדי להסביר תופעות של מיעוטים. שם זה מאוד בולט. אוקיי. אז, כל מיני מחקרים, כן, שמסבירים, מדברים על בריאות נפשית, שממש אתם תראו במאמר הזה, כן, שנטייה מינית, אפליה מסבירה בריאות נפשית ירודה. מזכיר, כשאומרים מסבירה, זה לא קשר סיבתי, אוקיי? אבל יש כאן קשר מטווח. במקרה הזה, כן, זה הסקר, אז לא היו הרבה אנשים לא הטרוסקסואליים. 70 אנשים במחקר מתאמי, זה בדרך כלל נחשב קצת מעט. אוקיי? אבל, במינימום אנחנו יודעים שהחוויות אפליה מהמחקר הזה, הן קשורות לבריאות נפשית. כלומר, בקרב אנשים להטאבים, מי שחווה חוויות אפליה לפי דיווח עצמי, יש לו בריאות נפשית נמוכה יותר מאשר מי שלא חווה אפליה לפי דיווח עצמי. Okay. מה עוד? קשר ההפוך, תמיכה וקבלה. תמיכה משפחתית מקטינה את ההשפעה של אפליה על מצב נפשי. Okay. אז זה גם, זה לא אומר שמי שיש לו תמיכה אין לו מצב נפשי ירוד, אבל הקשר בין אפליה לבין מצב נפשי הוא חלש יותר
בקרב אנשים שקיבלו תמיכה משפחתית מאלה שלא קיבלו תמיכה משפחתית. באופן דומה, דחייה משפחתית נמצאת בקשר שלילי עם בריאות נפשית וגופנית. אז ככל שיש לי פחות תמיכה משפחתית, ככה המצב הנפשי שלי פחות טוב. תמיכה משפחתית מלבט קבלה עצמית, רווחה נפשית, המצוקה נפשית. כן, יש לנו מחקר שילו, זה גיא שילו מאוניברסיטת תל אביב, מהחוג לעבודה סוציאלית. וכאן, כן, אני מציין את ה-N, שככל שה-N הזה יותר גדול, אז ככה המחקר מרגישים שהוא יותר יציב, יותר קל להשתכנע. לפעמים אין מה לעשות, צריך לעשות מחקרים עם מספר קטן של אנשים, כי אין תמיד גישה לכל. אז תמיכה משפחתית מנבט קבלה עצמית, רווחה נפשית ומצוקה נפשית. תמיכת חברים נבעה חשיפה במחקר הזה. אז מזכיר לכם, כן, בניגוד לקבוצות מיעוטים אחרות, אז להט"בים יש גם את האלמנט של חשיפה, האם אני נחשף, האם אני לא נחשף. אז ספציפית, תמיכת חברים נבעה חשיפה. להט"בים תמיכה משפחתית נמוכה, הראו נטייה גדולה פי שלוש למחשבות אובדניות וניסיונות אובדנות, מאשר אלו עם תמיכה משפחתית רבה. אז מאוד מאוד מתאים למודל של האפליה, כן. אומר, אוקיי, יש כאן איזשהו סטרס. האפליה יוצרת סטרס. אם יש לי תמיכה שעוזרת לי להתמודד עם הסטרס, אז יהיה לי פחות מצוקה. אוקיי. אם אין לי את התמיכה הזאת, אז החוסר קבלה משפחתית היא שלעצמה הופכת לעוד יותר סטרס, ומגדילה את הסיכוי לתוצאות שליליות. אוקיי. זה לא תואם את הרעיון שיש כאן איזושהי מצוקה built-in, כן? אינהרנטית להיות להט"ב. כי אם אני להט"ב וזה שלעצמו מחלת נפש, אז יכול להיות שאם מעודדים אותי אז אני אהיה קצת יותר טוב, כן? אבל המספרים כל כך גדולים שזה אומר שכנראה שממש המצוקה היא קשורה לבריאות הנפשית היום. אנשים שהם חולים במחלות נפש, אם באמת אין להם תמיכה של הסביבה, אז כאילו יש סיכוי גדול יותר של דברים כמו צור, וכאילו גם תמיכה משפחתית, אז היא יכולה להעלות סיכויים להחלמה ממחלקים. יש גם נכון. מחלות מחלימים. לגמרי, לגמרי. כי גם באמת בקרב אנשים שיש להם מחלות נפש, כן? אז תמיכה משפחתית, או חוסר תמיכה משפחתית, זו התמודדות עם סטרס, או, כן? אז אין ספק, תמיד סטרס, תמיד תמיכה משפחתית תעזור. אבל לכן גם הקשר המתווח, כן? שברגע שאנחנו מכניסים גם את הנטייה המינית וגם את חוויית אפליה, קצת קשה לי להסביר את זה בשלוף, אבל סטטיסטית זה קצת פותר את זה. וכן, אני מסכים איתך. עכשיו אני מבינה, פשוט כאילו גם באותה מידה כזה כזה, כן, אפשר להגיד את זה גם על כאילו בריאות נפשית שמתווח על ידי, כאילו שכן מתווח גם על ידי עוד המון. פסיכיאטרים לגמרי אמרו שתסמינים של בריאות נפשית כאילו יושפעו שלעצמם גם מאיזשהו סטרס. אני רק לומר שבאמת לפחות יש כאן איזשהו מרכיב כלשהו שקשור למתח, כן, אנשים אומרים כאילו יכולים לומר שכן, אם תתמכו, תסכימו איתם, אז זה רק לפגוע בהם. אז מבחינת התסמינים הנפשיים לפחות, לתמוך דווקא מקטין תסמינים נפשיים, לא מעלה תסמינים נפשיים. אוקיי. תמיכה קהילתית. אז יש לנו במחקר הזה, 2010, 450 איש, הם מדברים על כמה זהות קהילתית אני מרגיש. יש אנשים להט"בים, נגיד הומואים ולסביות במחקר הזה, שהם מאוד מחוברים לקהילה, ויש כאלה שהם פחות מחוברים לקהילה. Okay. אז יש אנשים שיש להם ממש זהות קהילתית, דיברנו על זה בחלק של מודלים התפתחותיים, שיש אנשים שממש מפתחים, שלוקחים את הקהילה לתוך תוכם, כן, וזה ממש הופך להיות חלק אינרנטי בזהות, ויש אנשים שפחות. Okay.
אז הנה כל מיני ממצאים ראשוניים. אז מה זה אומר זהות הומו-לסבית? אז למשל שואלים שאלון, אני מרגיש תחושת הזדהות עם הקהילה, אני מרגיש טוב לגבי היותי הומו-לסבית. אז זה מה שהם הגדירו כזהות קהילתית. ודווקא זהות קהילתית כזאת הייתה בקשר עם יותר אפליה ואפליה נחוות. כלומר, אנשים שאמרו, אני מרגיש מאוד מחובר לקהילה, דווקא חוו יותר אפליה מאשר אלה שלא היו מחוברים לקהילה. אבל זה לא מה שמעניין אותנו, מה שמעניין אותנו זה depressive symptoms. עכשיו נסתכל על גרף. נראה כך. כן, אינטראקציה. כובע השני שלי שניתוח שלא נכנס מדי פעם. מה אנחנו רואים כאן? יש לנו את הקו המלא, low gay identity, כן? מי שלא מרגיש מחובר לקהילה, וקו מקווקו, high gay identity. מי שיש להם low או high gay identity, ויש להם low perceived stigma. כלומר, אני לא חושב שחוויתי הרבה אפליה. אז אין כל כך הבדל בין שתי הקבוצות. לעומת זאת, מי שכן חווה סטיגמה, מדווח, אני חוויתי סטיגמה בגלל הזהות שלי, אז מי שהיגי אידנטיטי, יש לו פחות תסמינים של דיכאון מאשר מי שיש לו לוגי אידנטיטי. מה החוקרים מנסים לומר? שהזהות קהילתית מגנה מפני מה שהאפליה עושה לי. אם אני בן אדם שחווה אפליה, טוב לי יותר להיות עם זהות קהילתית. טוב לי יותר להיות מחובר, כי זה יגן עליי ויגרום לי לפחות את התסמינים של דיכאון. אוקיי. ברור הרעיון הזה? נכון, הידע בניתוח שונות ככה מתחיל קצת? אוקיי, זה ככה הממצא החשוב מתחיל. אוקיי. אז גם, הנה, אנחנו רואים עוד ועוד דברים שמתווכים את הקשר בין להיות להט"ב לבין לחוות תסמינים שליליים מלהיות להט"ב. גם על ביסקסואליות, כן? אז זה מחקר שמדבר על חיבור קהילתי. אחד הדברים שמדברים על ביסקסואליות זה dual prejudice, כן? שאנשים ביסקסואלים בעצם חווים אפליה בקרב הטרוסקסואלים והטרוסקסואלים. אבל גם בתוך הקהילה הלהט"בית, כן? אז אנשים ביסקסואלים לפעמים נחשבים כבוגדים במטרה, כן? בעבר שהתנועה הלסבית הייתה כזה מאוד פמיניסטית, רדיקלית, אז נשים ביסקסואליות היו נחשבות שוכבות עם האויב, כן? כזה שנות ה-80 בארצות הברית. וממש התפתח שיח של עוינות כלפי נשים ביסקסואליות בקרב. וגברים ביסקסואלים נחשבים ככזה, אוקיי, זה שלב מעבר, זה יעבור לכם, כאילו, אתם בעצם הומואים. ובעצם נוצר מצב שגם בתוך הקהילה להט"בית, אז אנשים מתנגדים לביסקסואלים, ולא מאפשרים חיבור קהילתי, מונעים חיבור קהילתי. שזה אגב מצחיק, כי באמת האנשים הראשונים שנגיד התחילו את מצד הגאווה, וסטון וול, דברים כאלה, היו הרבה אנשים ביסקסואלים. אוקיי. אבל עם השנים השיח קצת השתנה. אז ביסקסואלים חווים פחות אפליה יומיומית מאשר הומואים ולסביות, ועם זאת חווים יותר דיכאון וחרדה. במחקר אחד, ביסקסואלים מערכות יחסים עם גבר, או, זה לשאלה שלך ששאלת מקודם, זה אכן היה לי את זה. מערכת יחסים עם גבר הראו דווקא יותר דיכאון מאשר ביסקסואלים מערכת יחסים עם אישה. אוקיי? זה יותר גרוע דווקא. ואז הניסיון להסביר זה דרך חיבור קהילתי. שאומרים, איך זה יכול להיות? כן? ואז אומרים, אנשים ביסקסואלים שאין להם חיבור קהילתי, אז הם בעצם קרחים משני הצדדים, כן? איך נפוא מפה? ואז המחקר הזה, כן? 2009, 399 אנשים ביסקסואלים. סליחה, לא ביסקסואלים רק, אלא non-heterosexual. אז בדקו האם ביסקסואליות קשורה לרווחה נפשית, כן, והיא הייתה, אנשים ביסקסואלים במחקר
אמרו רווחה נפשית נמוכה יותר לאנשים שהם הומואים ולסביות. אוקיי? ואז בדקו את הקשר עם חיבור קהילתי. אז אנשים ביסקסואלים שהיו עם חיבור קהילתי, אז הראו רווחה נפשית בסדר. אנשים ביסקסואלים שלא היה להם חיבור קהילתי, הם אלה שהראו את הרווחה הנפשית הנמוכה. כן. עדיין, איך זה מסביר את התוצאות של המצב? יש השוואה בין יחסים גבר לאישה. זהו, זה לא בדיוק מסביר. זה נפנופי ידיים. כל המחקרים האלה, זה הבעיה שלהם, שיש לנו... התוצאות קונקרטיות, להסביר אותם זה הרבה יותר קשה. אפילו התוצאה הזאת, כן, החיבור קהילתי. זה מאוד מתאים לאיזשהו סיפור, אבל בטוח אפשר למצוא הסברים אלטרנטיביים. אני בטוח שאתם חשבים כבר להסברים אלטרנטיביים מכל מיני אמצעים שדיברנו עליהם היום. כן. זה המתאם המטווח הזה, כן, הקשר המטווח, זה עוד איזשהו ממצא. עכשיו, זה רק נותן לנו איזושהי תמונה יותר ויותר מורכבת, שתיאוריה צריכה להיות מסוגלת להסביר. עכשיו, מי שרוצה לומר תיאוריה לגבי הממצאים האלה, צריך לתת איזשהו הסבר שהוא מסביר גם את זה, וגם את זה, וגם את זה, וגם את זה. וזה לא כל כך קל. עד כה, התיאוריה של המיינוריטי סטרס מצליחה די טוב, אבל היא פשוט היא כל כך גמישה, שאנשים אומרים, יש כאן משהו שהוא כמעט לא מדעי, זה כל כך לא גמיש, זה כל כך גמיש, שיש בזה משהו שהוא לא מספיק מדעי מבחינת. Fair enough. אומר את זה גלוי, כן? יש כאן בעיה בתחום הזה, שברגע שזה מתאמי, הרבה יותר קשה לבחון תיאוריות. אוקיי. אוקיי, אבל זה סוג אחד של ניסיון באמת להסביר. למה אנשים ביסקסואלים, גם במערכות יחסים שהן לא חד מיניות, חווים יותר מצוקה נפשית? כי האנשים האלה הרבה פעמים לא מחוברים לקהילה. אוקיי. עדיין יש להם את המתח הנפשי של האפליה החברתית, עדיין יש להם את המתח של נגיד להיות בארון, עדיין יש להם כל מיני מתחים אחרים שקשורים לנטייה המינית שלהם, אבל אין את החיבור הקהילתי שיעזור לתווך את האפליה הזאת, שיעזור להפחית את הנזק שהאפליה הזאת עושה לבריאות הנפשית. מחשבות, שאלות. כן, כאילו ממתן את הקשר בין ביסקסואליות לרווחה נפשית ירודה. נכון, נכון. אפשר לחשוב על זה ככה, אנשים ביסקסואלים שיש להם חיבור קהילתי חזק, הם כנראה היו מרווחה נפשית דומה לזאתי של הומואים ולסביות, וביסקסואלים שהם בלי חיבור קהילתי, כנראה להם רווחה נפשית נמוכה. אוקיי. אז מהנתונים המאוד מאוד מבאסים לגבי טרנסג'נדריות, הדבר המעודד זה שגם תמיכה נפשית, תמיכה משפחתית וקהילתית בקרב אנשים טרנסג'נדרים, מאוד מאוד משמעותית. אז משפחות של אנשים טרנסג'נדרים לעתים קרובות מנתקות קשר, כן, למחקר מ-2014, ובעקבות זאת אנשים טרנסג'נדרים רבים רבות חסרי בית בשלב מסוים של החיים שלהם. אוקיי? מזוויע. אבל תמיכה הורית משפרת סיפוק מהחיים ומפחיתה דיכאון בקרב אנשים טרנסג'נדרים טרנסג'נדרים. ראיתי איזשהו שקף אחד מאיזשהו כנס, זה לא היה ב-citation שיכולתי להביא לכם, אבל שממש הראו גרף כזה זה ש... טרנסג'נדרים בלי תמיכה משפחתית, טרנסג'נדרים עם תמיכה משפחתית, ההבדל עצום, ואנשים טרנסג'נדרים עם תמיכה משפחתית היו בבריאות נפשית דומה לזאת של אנשים לא טרנסג'נדרים במחקר שם. Okay. תמיכה משפחתית יכולה להיות מאוד מאוד משמעותית, כי החוסר קבלה המשפחתית הוא כל כך רציני, כן, שאנשים נזרקים מהבית. בית דרור, שזה ארגון שנועד לעזור לאנשים שנזרקו מהבית בגלל נטייה מינית וזוג, הרבה מהדיירים, דיירות, כן? אנשים טרנסג'נדרים, טרנסג'נדריות, כי אנשים טרנסג'נדרים מאוד, עוד פעם נזרקים מהבית בגלל זה. אז זה למשל, מורכב, אוקיי? נכון, כל הגרפים הקטנים האלה, שגם ככה זה היה קצת מבלבל, אז זה סוג המחקרים שעושים בדברים האלה. קשר בין מלאנת אלפים משתנים, אוקיי? עכשיו, הפואנטה היא social support ו-depression, אוקיי? זה הדבר המשמעותי. ומה שנסים לומר כאן, בדבר המורכב הזה, שאנחנו לא ניכנס לזה בעומק, שתמיכה תמיכה חברתית עוזרת למנגנוני התמודדות פסיכולוגי. זה לא שתמיכה חברתית מעלימה את האפליה. זה לא שאנשים טרנסג'נדרים שיש להם תמיכה משפחתית, אז הם מוגנים מפני היחס החברתי.
אבל זה נותן להם את המקום הנפשי, הפסיכולוגי, כן? לפתח כלים טובים יותר, להתמודד עם המתחים הנפשיים. זה נותן להם את הבאפר, כן? באפר, כזה טווח ביטחון, להתמודד עם המתחים הנפשיים. זה אגב באמת חלק מהעניין של טיפול אפרמטיבי, כן? שמנסה לגייס תמיכה משפחתית בעד הילדים או הנוער הטרנסג'נדר. אומר, ברגע שיהיה תמיכה משפחתית, אז התסמינים השליליים, הדיכאון, החרדה, המחשבות האובדניות, יפחתו באופן משמעותי. זה ככה המנוע מאחורי הטיפולים האפרמטיביים. איך קוראים לזה? בגדול, מה שאנחנו מחפשים זה כזה לעומת כזה. הסוגריים זה הקשר הישיר, ומחוץ לסוגריים זה הקשר המדווח. אוקיי. לא קוראים לזה. כן. צריך מאוד ככה תואר שני עם רגרסיות וזה. אני אישית, באמת, אני לא מתמחה במודלים, כן? אני לא עושה מחקרים מטעמיים, אז אני לא מכיר את המודלים האלה מספיק טוב. יש ממש קורסים שלמים שעושים כדי להבין את הדבר הזה. אז זה הסיכום, כן? במקום זה. האמירה היא, תמיכה משפחתית משפיעה באופן ישיר על דיכאון וחרדה בקרב טרנסג'נדרים, אבל גם באופן עקיף על ידי שינוי אסטרטגיות התמודדות. זה אומר שזה לא ביטל את הקשר בין תמיכה משפחתית לדיכאון, אבל הוא גם תרם דרך שינוי של אסטרטגיות התמודדות. אוקיי, מחשבות, שאלות? אז אם ככה לקשר באמת לדיונים על פוליטיקלי קורקט, כן, והאם קווין הארט צריך להנחות את טקס האוסקר, אני לא יודע לומר, אין לי תשובה חכמה. אני רק רוצה לומר שהסיבה שיש את הארגונים האלה שעושים משטור לגבי איך אנשים מתבטאים, זה כי האמירה מאחורי זה, הטענה מאחורי זה, זה לא לענות לדברים האלה, לא להתנגד לדברים האלה, משאיר את זה כחלק חלק לגיטימי מהשיח. כן. מאפשר המשך של עולם שבו האפליה הזאת היא לגיטימית. ומה שמנסים לומר לקומיקאים למשל, שמה שהם לא מבינים זה שמה שאצלכם הוא רק בדיחה. אצל אנשים ששומעים את זה, זה לא רק בדיחה. אנשים ששומעים את זה, זה חלק מהבריאות הנפשית שלהם. אוקיי. זה חלק קטן מהבריאות הנפשית שלהם. זה קשה, אי אפשר לעמוד בדיחה של קווין הארט על, על זה שהוא לא רוצה שהבן שלו יהיה הומו, על רווחה נפשית של גברים הומואים. אי אפשר. אבל באופן כללי, השיח שמאפשר את זה, הוא שלעצמו, כן, יש בו משהו שיכול לפגוע באנשים הומואים. ואותו דבר כמובן עם טרנספוביה, כן, אז דייב שפל היה גם קומיקאי, היה במרכז תשומת לב לגבי בדיחות טרנספוביות. וכל אנשים שכזה אומרים, כן, כן, בדיחות קייטלין ג'נר, כן. והאמירה היא, כאילו, אתם חושבים שזה בדיחה על קייטלין ג'נר, אנשים טרנסג'נדרים רואים את זה כבדיחה על חשבונה. וגם ככה המצב של אנשים טרנסג'נדרים קשה. וכמובן אמרנו, הקטע הזה של איתות, כן? הסיגנלינג הזה, להיות ב... ויג'לנס. אז האמירה היא שברגע שמישהו שומע על דבר כזה, זה מקפיץ את הויג'לנס. והויג'לנס שלעצמו זה משהו שהוא שוחק. ברגע שבן אדם כל הזמן בהיי ויג'לנס, כן? אז אשכרה זה פוגע נפשית, ואפילו יש מודל רפואי כזה שאומר, אם אני כל הזמן בסטרס, למשל אנשים שיש להם חרדה חברתית, כן? יש להם בריאות ירודה בגלל שלהיות בסטרס שוחק את מערכת החיסונית. להיות בסטרס מקפיץ את התגובה החיסונית, אבל אם כל הזמן התגובה החיסונית קופצת וקופצת וקופצת, בסופו של דבר מערכת החיסון קצת נשחקת. אם קייטלין ג'נר הייתה מעלה מופך טנדר, אז... זה היה מעלה את הויג'ילנס? אז קשה לומר, כן? אבל יש הבדל מאוד משמעותי בין בדיחה שמאוד ברור שהיא בעד, או לפחות לא נגד,
לבין בדיחות שהן פשוט במובהק נגד. כי נגיד, דייב שפל זה מקרה מעניין. אני אישית מאוד אוהב סטנדאפ. ודייב שפל עשה כמה מופעים ברצף. ובאחד הוא עשה בדיחות שהן פשוט בדיחות קייטין ג'נר טרנספוביות לגמרי. כן. לא מיתן את זה, לא אמר שום דבר, פשוט עשה את הבדיחות כפי שהן. מופע אחרי זה הוא התייחס לזה. הוא בעצם אמר, הוא דיבר על איזשהו מקרה שמעריצה שלו כתבה לו מכתב ואמר, אני טרנסג'נדרית וממש, כאילו אני מעריצה אותך, אבל ממש פגעת, ממש היה לי קשה לשמוע. והוא מדבר על זה, והוא מדבר על זה, והוא אומר, כאילו, ואם אתם טרנספובים, אז אני לא רוצה אתכם בהופעות שלי, ואז עדיין בכל זאת הוא אמר בטיחה, אוקיי? אני חושב שהמופע השני, גם אולי אנשים התעצבנו, אבל פחות התעצבנו, אוקיי? כי ברגע שזה מטווח, ברגע שזה ברור שכזה, אנחנו חברים כאן, כן? אז זה עושה הרבה פחות נזק מאשר אם זה לא ברור. אוקיי? לשלב הומור בחיים גם בדברים כאלה, באמת, אבל תלוי איך עושים את זה. זהו, אז שוב, גם באמת קשה לומר, אמרת את המשפט האחרון וקצת חרטתי עליו, על הקטע של לעשות נזק. אי אפשר לעמוד כמה נזק זה עושה, אם זה עושה נזק. כן, אנחנו מדברים על דברים שהם בקנה מידה אחר, כאילו, ואנחנו מדברים על מדדים של דיווח, האם חוויתם אפליה, ויכול להיות שרק האפשרות לאלימות פיזית זה רלוונטי, ובדיחות מילוליות זה לא באמת עושה משמעות. לא יודע. אבל אני יודע מה אני רואה מהאנשים, מה גורם להם להתנגד ולכעוס ומה לא. אז אני אתן לכם דוגמה אחרת, יש קומיקאי ראסל פיטרס, אוקיי? שהוא כל המופע שלו זה לעשות חיקויים ובדיחות על אנשים אסיאתיים, אוקיי? חצי מהמופע שלו, ועל אנשים שחור. עכשיו, הקהל שלו זה אנשים אסיאתיים. הודים וסינים ואנשים מטיוואן ותאילנד. ומה שהוא אומר זה ש... הם לא כועסים עליי, כי אני יודע להבדיל בין מבטא צפון הודי לדרום הודי. כן? אני יודע את ההבדלים הקטנים, ואני לא מתבלבן בין סיני ליפני וסיני לתאילנדי. אני צוחק איתם מתוך היכרות על התרבות שלהם. כן? ואז הם מרגישים שאני, כן? שאני חלק מהקבוצה. ואז זה עובר חלק. אף לא מקבל, כאילו, בעוד שקומיקאים אחרים שעשו את אותה פתיחה בדיוק, יקבלו על הראש, כאילו. אז אני חושב שזה מה שקשור לויג'לנס הזה, כן? כשהם בקהל שלו הם אומרים, טוב, אני לא צריך לדאוג, כן? אני יודע שאני אקבל את הבדיחות, אבל הבדיחות כאן הם איתי, כן? הם ברוח טובה. אני רוצה לצחוק על הדברים, כן? ולכן, קומיקאי יהודי יכול לצחוק על יהודים, אבל קומיקאי לא יהודי, אז צריך מאוד להיזהר, אוקיי? למשל. אוקיי. טוב, בואו נדבר קצת על יציאה מהארון. אז יש שתי אמירות יציאה מהארון. מצד אחד, יציאה מהארון יכולה להיות מסוכנת. לצאת מהארון מגדיל את הסיכוי לאפליה נכוות. Obvious, נכון? כלומר, אם אני אומר שאני להט"ב, אז עכשיו יש יותר סיכוי שיאמרו לי דברים באופן ישיר. עכשיו, חוויתי כבר אפליה בגלל זה. שמעתי מסביב בדיחות, גם אם לא הופנו ישירות אליי. אבל עדיין זה מגדיל את הסיכוי. וזה יכול להיות משהו מסוכן. וזה חשוב לזכור את זה. חשוב לזכור שהאקט של יציאה מהארון, יש בו משהו שלקחת סיכון אישי. וזה תמיד נכון גם בחברה מאוד מאוד מקבלת. מאידך, חשיפה יכולה לאפשר כל מיני דברים. יכולה לאפשר התפתחות אישית, התמודדות עם כל מיני אתגרים. יכולה לאפשר חיבור קהילתי, גיוס תמיכה חברתית. בלי יציאה מהארון, איך אני אקבל את התחושה של קהילתיות שתגן עליי מהאפליה? כן? שתתווך לי את ההשפעה של אפליה עליה. אז מה שקורה זה שהרבה אנשים להט"בים משתמשים באסטרטגיה של rational outness. כן? מעין החלטה די... אנשים משתמשים באסטרטגיה די מתוחכמות, כן? לגבי מול מי יוצאים מהארון, איך יוצאים מהארון. האסטרטגיות האלה משתנות מכל מיני תקופות בחיים גם. כן. בספציפית, אנשים ביסקסואלים מדווחים גם על אנשים שממש מאוד מאוד, אנשים ביסקסואלים לא יוצאים מהארון הרבה פעמים. הם יוצאים מהארון בפני אנשים ספציפיים, כן? שמרגישים יחסית בנוח.
כן, באוריינטציה הסלקטיבית. אז יש כאן מעין עלייה וקוץ בה, כן? עלייה, כן, בקטע של יש הרבה פוטנציאל חיובי, אבל בואו נזכור שגם יש סיכון. ואז השאלה, קודם כל, מה הם אחוזים של אנשים בארון? כן? אז יש לנו איזשהו סקר, Pew Research Center, זה תוצאות של אנשים להטאבים, יש להם איזה 1,200 אנשים להטאבים. אז אנחנו רואים, כן, תסתכלו על gay men ולסביאנס, אז האם אנשים יודעים all or most, some, only a few, and none. אנחנו רואים שבערך 70 ומשהו אחוז מהאנשים הלסביות וההומואים מספרים לכל האנשים או רוב האנשים סביבה. לעומת זאת, ביסקסואלים, כן, 28 אחוז. שינוי מאוד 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 משמעותי. וגם בישראל, אז האם מקום העבודה יודע? אז כאן זה היה השוואה של להבים לעומת אנשים טרנסג'נדר. אז האם מקום העבודה יודע? כן? 82% לעומת 65% יותר אנשים טרנסג'נדרים בארון. אם מתוך אנשים שיודעים, האם החשיפה הייתה מרצון? מה זה חשיפה הייתה מרצון? כלומר, אני יצאתי מעט. אני סיפרתי. אז 93% מהאנשים ההומואים לסביות ביסקסואלים אומרים שכן, רק 70% מהאנשים הטרנסג'נדר אומרים שכן. עכשיו כמובן יש כאן איזשהו עניין של טרנסג'נדרות הרבה פעמים מגיעה עם אלמנט ויזואלי פיזי, כן? אנשים שלא בהכרח נראים בהתאמה, כן, מלאה למגדר או לא תואמים לסטריאוטיפ המגדרי ועל זה. אוקיי? אוקיי. ויציאה מהארון, כן? מגדילה כל מיני אספקטים חיוביים, אוקיי? אז גם רואים את אותו משולש הזה שראינו כבר כמה פעמים. אז יש לנו disclosure בקשר עם satisfaction with life, positive affect, כן, רגשות חיוביים, הערכה עצמית, אבל כל זה מטווח על ידי תמיכה חברתית. אז זה ממש אומר, יציאה מהארון יכולה להגדיל תמיכה חברתית שיכולה להגדיל את כל התוצאות החיוביות האלה שדיברנו עליהן. אוקיי? אוקיי, ועוד אחד. יש לנו עוד 5 דקות ואני רוצה שנסיים ככה יחסית נקי היום. אוקיי, השקף הזה... יש כאן איזושהי אמירה שמי שהפנים את השליליות, שיש לו הומופוביה מופנמת, כן, זה המחקרים של מאיר, של ממש מתעסק ספציפית בהומופוביה, זה ממש מנבא תוצאות שליליות באופן מאוד מאוד חזק, אבל יש הרבה ביקורת על מה זה בכלל אומר הומופוביה מופנמת. אוקיי. כמובן שאם מישהו אומר, אם מישהו הומו אומר, אני חושב שההומואיות זה דבר רע, אז האם זה בגלל שהוא הפנים את ההומופוביה אז יש תוצאות שליליות? או שאולי רק אנשים שיש להם מצב נפשי ירוד הם אלה שיהיה להם... לא ברור, יש כאן חוסר בהירות לגבי מה הדבר הזה בכלל בודק. אוקיי. אוקיי. אז רק כמה נקודות אחרונות. המחקרי יציאה מהארון כל כך נתנו טון ברור שיציאה מהארון היא דבר חיובי. עד כדי כך, וכל האקטיביזם, כן, גם נותן רוח גבית לדברים האלה, שזה הופך להיות של לצאת מהארון זה טוב, אם לא יצאת מהארון זה איכשהו לא בסדר. אוקיי. ובואו נזהר, במיוחד מי שמאיתנו שולחים להיות מטפלים בעתיד. כי אנחנו יודעים גם המודלים התפתחותיים שיציאה מהארון קודם כל, באמת יש בסיכון, ולכן צריך להיות קשובים לסיכון, כן? שאנשים אומרים, אני לא מרגיש בנוח, כי אני מפחד ממה שיקרה לי. הפחד הזה הוא לגיטימי, אוקיי? זה פחד שהרבה הוא נכון, הוא לפעמים רציונלי, אוקיי? ולא לצאת מהארון זה לא בהכרח אומר משהו שלילי לגבי, זה לא אומר שאני לא בוגר, אוקיי? שזה לפעמים, הפישוט של המחקרים האלה זה ככה זה נשמע, אוקיי? ופשוט לעודד אנשים חד וחלק, כן, כולם צריכים לצאת מהארון, היום זה יום יציאה מהארון. אז לפעמים יש בזה משהו שהוא מאוד חזק,
אבל זה לפעמים חוטא בלהיות פישוט יתר. על ביקורת על מחקרי שגיאות מופנמת, כן, אז יש עוד ביקורת מעבר לחוסר בהירות של המושג, שזה ביקורת מחקרית. אז משהו שאנשים יותר מאוריינטציה פוליטית וסוציולוגית ואנתרופולוגית מהירים על פסיכולוגיה, שפסיכולוגים הרבה הולכים למקום של הפרט, כן? למה אתה מרגיש רע? כי אתה הפנמת, כן? אתה לקחת את זה פנימה, עכשיו זה שלך, עכשיו זה אחריות שלך לפתור את זה. ואז האמירה היא שהתמקדות בשליליות מופנמת מטשטשת את הרעיון שיש שליליות חיצונית, כן? שזה המקור של הכל. אבל זה איזושהי ביקורת פוליטית גם כזאת של מה אנחנו מבינים מהמחקרים האלה, מה אנחנו מסיקים מהמחקרים האלה, כן? כי אם יש לי שליליות מופנמת, זה נשמע שכל האנשים שחווים משהו שלי רק צריכים ללכת לפסיכולוג. אוקיי? אבל האמירה היא, שימו לב, השליליות המופנמת, אם היא קיימת, נובעת מבחוץ. ואז מדברים על ההתערבויות להפחתת תוצאות שליליות. אני לא זוכר מה, כתבתי את זה לפני שנתיים, אז אני לא זוכר מה רציתי לומר בנקודה הזאת ספציפית. גם אני מניח על המתח של איזה התערבויות, מה אנחנו מסיקים, מה צריך להיות דרך הפעולה שלה. אז כפסיכולוגים אנחנו יכולים באמת לתמוך באנשים אינדיבידואליים, אבל אחד הדברים היעילים זה גם התערבויות שהן חברתיות, כן? התערבויות שהן רחבות יותר. לגייס את בית הספר, כן? לגייס את המשפחות. אז למשל, טיפול אפרמטיבי באנשים טרנסג'נדרים תמיד מערב את המשפחה. כי המשפחה היא מרכיב כל כך חשוב, שרק לטפל בפרט, יש בזה משהו שהוא נראה קצת לא מספיק. כמה אפשר לעזור למישהו רק על ספת הפסיכולוג, בלי לערב את הקהילה מסביב, אוקיי? שימו לב שגם אנחנו כמטפלים לעתיד, אז יש לנו יכולת מוגבלת, כן? יש לנו הגברת תמיכה, הפחתת אפליה, ומרחבים בטוחים, כן? זה ככה בסימן שאלה, יש גם הרבה ויכוח, יחד עם הוויכוח הפוליטי קורקט, יש ויכוח על הרעיון של safe space, כן? אז מה זה safe space? safe space הרעיון זה מקום שבו אני יודע שאני בטוח מכל מיני הערות שליליות לגבי הנטייה המינית שלי, לגבי הזהות מגדר שלי, מקום שבו אני מרגיש בטוח, לכן safe space. אז מי שבעד safe, מי שנגד safe space אומר שזה יוצר תרבות של אני לא מוכן להתמודד עם העולם. אוקיי? אני לא נפתור כאן את הדיון הזה, כן? אני רק רוצה לומר, מהכיוון של אנשים שהם בעד safe space, זה שוב האמירה של הנה מקום שבו אני יכול לא להיות בוויג'לנס. כל הזמן אני בוויג'לנס, כל הזמן אני בעולם, אני מחפש מי נגדי, מי נגדי, מי מסתכל עליי. אני הולך יד ביד עם בן זוג, כן? אני מחפש. אני לא בחוויה של להחזיק את היד לבן זוג, אני בחוויה של להסתכל האם מישהו מאיים עליי. אני אישה טרנסג'נדרית, כן? אני מחפשת לראות מי מסתכל עליי בעין עקומה. אז הרעיון של safe space זה מקום שבו אפשר להניח את הוויג'לנס הזה בצד. אז זה התימוכים, ככה אנשים שאומרים שהם בעד, אז לפחות יש את האלמנט הזה של לומר, הוויג'לנס הזה שלעצמו הוא שוחק, יש איזשהו רעיון תומך למה safe space זה דבר שהוא חיובי. מה זה עושה לתרבות שלנו? זה שאלה לפילוסופית אחרת. זהו. תודה רבה על ההקשבה. שבוע הבא הרצאות אורח, ויהיה כיף. And there's a one.